פרק שתאים מסדרת רובלוקס פרצוף מחייך עם עיניים מחייכות ולחיים אדומות. בפרק הקודם, אני לא צריכה אתכם. אנחנו יכולות להצטרף לחבורה שלכם. אני זוהי, בואו נציק לילדים. בפרק, ביי זוהי פרצוף בוכה בכי מר. ביי פרצוף עם עיניים מתגלגלות. רגע, איך קוראים לכם? אני נועה, אני עמית, אני לידור, אני זוהי. את יכולה להחליף סכין את מכוערת, אבל אין לי רובקס פרצוף בוכה בכי מר. אז כל אחד יתרום לך 20,000 רובקס ותעצבי. כוכבית כולם אומרים סבבה כוכבית. טוב לכי תעצבי. חזרתי מה אתם אומרים על הסכין שלי. יפה כזה, סביר, נורמלי, בסדר. אבף עכשיו אין לי חברים פרצוף בוכה בכי מר. יא הם תרמו לזוהי 80,000 רובקס פרצוף בוכה בכי מר. לא עופר, אני גם רוצה. אביב, אמא יששש הצלחתי להפחיד אותך. כן, פרצוף בוכה בכי מר. פרצוף עם קיצור יוצא מהאף. אוי למה את בוכה? כי אין לי חברים. מה אני יכולה להיות חברה שלך? שיש עכשיו יש לי חברים. אבל רגע, מה את בסוף לא חברה שלי פרצוף בוכה בכי מר? לא איך הבנת את זה? טוב, אני צריכה לצאת. מה למה? חלק 3 ב10 לייקים 2 בקשות לעוד חלק.